בואו ננסה לעבור בזריזות על האנטומיה של העין. אנחנו נתחיל בחלק הקדמי, פה אנחנו רואים את הקרנית בחלק הקדמי, היא עושה שתי שליש משבירת קרני האור. מאחורי אנחנו רואים את האיריס, זה החלק הצבוע, שהוא הצמצם, הוא דואג כמה אור ייכנס וכמה אור לא ייכנס. ככל שהוא מצמצם, הוא מצמצם את הפיופיל, את האישון. דרך האישון נכנס האור. עכשיו, הקונג'קטיבה היא הרקמה שנמצאת על הסקלרה, על החלק הלבן של העין, והיא המשכית עם האפפיים. מאחורה נמצא לנו הלנס, שזה העדשה של העין, הצמצם שיכול להשתנות בצורה טוב, ככה למקד את הראייה, הוא עושה שליש מהשבירה של הקרניים, הקורנה עושה שתי שליש. יש לנו את הציליה, ריבדל ומסלס, שעוזרים לנו לכוון את העדשה. אחורה אנחנו רואים את הויטרוס הומור, פה יש נוזל, ויטרוס בדי, ואחרי זה יש את הרטינה, שהיא החלק העצבי שקולט את הקרניים והופך אותם לעוד חשמלית שעובר מהאופטיק נרב למוח. עכשיו כל מה שאחורי לעדשה, ללנס, נקרא לשקעה האחורית, וכל מה שקדמי נקרא לשקעה הקדמית. יש גם שרירים שלא נתעסק בהם שדואגים לתזוזה של העין, זה הכל.